מוכנים? מוכנים, מוכנים. מה השאלות אבל? מי הכי שונא להפסיד משחקון באימון? חדר אלבש. שאלה קשה מאוד. שאלה קשה? אני, יש לי תשובה, יש לי תשובה. חשבתי עליך גם. חשבתי עליך גם, אבל גלאזר לא יכול לחיות עם זה. באמת? גלאזר לא. הוא חוזר הביתה, נגמר לו היום. אולי שמת לב לזה כי הוא מפסיד יותר. יודע מה, יכול להיות. מי המתלבש הכי טוב בחדר אלבש? היא הכי גרוע, כבר היה לשנינו תשובה טובה. בוא'נה, זאת שאלה יותר קשה, ממי מתלבש הכי גרוע? נכון, הכי טוב. צריך שיהיה לו סטייל, צריך משהו. אל תרשם עוד פעם, אני לא יכול כל כך אוהב את עצמו. אני מנסה לחשוב מי לידי. דוד זאד צד שמאל, גרוע מאוד. צד ימין, ג'רלדש, גרוע מאוד. ג'ולה. גרוע מאוד. אני, יש לי תשובה, הוא לא שחקן, אבל חבר'ה. יאללה, נלך על... אוקיי, יאללה. לא יודע. זרמתי איתו, יש לו סטייל קצת. יואב זיו מבחינתי, למרות שהוא מגיע הרבה לחדר הלבשה. הוא, יש לו סטיין משלו, כן. יש לו סטיין משלו. לדור יש סטיין משלו, אתה מבין? כן. כאילו אם אני אראה, יגידו לי איך דור מתלבש, אז אני יודע מה להגיד. מי הכי מצחיק בחדר הלבשה? זה אנחנו שנינו נגיד אותו דבר? לא, אבל אני גם, זה מה שחשבתי, רציתי לראות. חד משמעית, כי. חד משמעית, כן. אבל שהיה שכטר, הוא לא היה מתקרב אותו. כן, חד משמעית. מי הכי חופר בקבוצת הוואטסאפ? מה אתה? כמה זמן לוקח? שנייה רגע, שנייה. 2 hours later. אני אסביר למה לא יודע. אין רק קבוצה, יש קבוצת וואטסאפ אחת שלא חופרים בה יותר מדי, סבבה? שם קנדיל חופר הכי הרבה. יש קבוצת קנדיל של... קבוצת קנדיל. קבוצת קנדיל זה טוב. שגם בה קנדיל חופר הכי הרבה. שגם בה קנדיל חופר הרבה, אני לא נמצא שם פשוט, אני לא יודע בגלל זה, אבל אני... זה המגניבים כאילו. זה של המגניבים. בכל קבוצת וואטסאפ יש קבוצת וואטסאפ בתוך הקבוצת וואטסאפ. מי נמצא שם? מירן, אתה נמצא שם? אנחנו לא יכולים גם. אי אפשר להגיד מי נמצא שם, אנשים יעלבו. שרן לא שם. אני מבסוט מאוד שאני לא שם, אם הם מצרפים אותי אני יוצא. לא רוצה להיות שם. זה, אתה יודע, אלה אומרים, הילדים האלה שנעלבים, שעושים עליהם זה, גם אם יזמינו אותי אני לא אבוא, ככה הוא. מת להיות שם. אמיתי. אמיתי? וואו, איזה כיף שאני לא שם. באמת. עזוב, עזוב, לא יודע בחיים, יאללה, סע. מה השיר הכי מנוגן היום בחדר הלבשה? אין מספיק, אבל יש שיר שנוגן הרבה בזמן האחרון. הסתכלת, אה? לא, לא, אני שוקל, יש שתיים. אני פשוט לא יודע איך קוראים לשני. תזמזם לי, בוא נראה. של עדן חסון. או, יש לי שיר, שנוגן הרבה מאוד בזמן האחרון, אתה גם לא הכי אוהב. וואלה, יכול להיות שהוא צודק. אבל רגע. אל תרגי. רגע, שנייה, זה... אוקיי, חשוב. הפנטרה שלי על גולן. כן, לא הפנטרה הזה, שים לי פנטרה. זה הילד שלי ישמע לי אפילו, סתם ככה משום מקום. את פנטרה? לא, קרן שם, שתחיל לעשות לי כאלה. אחלה שיר. ישר. בחדר הלבשה, מי הלוקח בהורדת ידיים? מי הלוקח בהורדת ידיים? וואו, איזה שאלה. לא רוצה להסתכל. לא להיות מושפע. מי הגדולים שלנו החזקים? פתאום קראתי שאני צריך להגיד מי. סבבה. תמי אותו דבר. כן? תמי אותו דבר. הנה, תראה, הנה, הנה. סתכל, שיא לב, שיא לב. שאלו אותנו. אתה יודע מה הייתה השאלה? מי הכי מפואר בקבוצה? הוא לוקח את דרק? די, חי בסרט. בוא'נה, שוכחנו. לא, אני חשבתי על דרק, בעיניי לוקח את דרק. כן? בעיניי לוקח את דרק, כן. נתקלתם בכביש, למי מהשחקנים אתם מתקשרים שיחלצו? היית להגיד לך משהו, הייתה את השאלה הזאת לפני יום. בגלל צחקתי, הם אמרו לי את השאלה הזאת. באמת, אני אגיד לך. יש גם עניין של קרבה. מי קרוב אליי, מי פחות קרוב. יש לי. וואי, אתה יודע משהו? ענק אתה. רק לשלומי אברמוב. את האמת, גם התקשרתי לשלומי אברמוב הרבה פעמים. למי לשלת? יואב זיו מבחינתי זה נאמבר וואן, הוא ראשון שאני קשר בכל בעיה. אבל גם שלומי. שלומי הוא קשר בכל בעיה שלי. עטר, סבכתי עליו. מספר אחד מהשחקנים שהיו. אלירן. אלירן עטר, כן. אבל לא ראובן עטר, זה ראובן. אבל היום ריקן אין מה לעשות. למרות שהוא ראשון. למה אבל בטוח לא? עד השורה אחרונה. בטוח לא זה אבי. כי אי אפשר לסמוך עליו, הוא ישלח מישהו. הוא ישלח את הנהג שלו שיעזור לך.
איזה איש קטן אתה. שאני רעב, אז הוא שולח את המבשלת שלו שאתה עושה לי. איי, איי, איי.